ימינה ברגל ימין, אנחנו עם גשם אהבה. ימין 2-3, צעדה תימנית. קדימה 2-3, פונים 2-3. ימין 2 עקב, ימין 2 עקב, אחורה צעדה וסיבוב. פעמיים חלק הזה, קטע מעבר, ימין 1-2, שמאל פונים 1-2, אחורה 1-2, קדימה 1-2, צעדה מים, צעדה תימנית, פנים למרכז. זה היה קטע מעבר, עכשיו הפזמון. רקיעה, בסיכול, פתיחה, שיוף. ימין 2-3-4, נכנסים. ימין עלייה, צ'אצ'ה שמאל, קדימה ואחורה, שמאל ושמאל, פונים לאט שמאל ימין, צעדה מהירה, משקל משקל, ריבוע, חוזר שנית, כבר יומיים השמיים, וצ'אצ'ה צ'ה קדימה והופ, שמאל שמאל, פונים שמאלה, צעדה תימנית, משקל משקל, ריבוע, שלוש לסיום, ימין 2-3, שמאל 2-3, עקב, עקב, אחורה וקדימה, והריקוד מתחיל מההתחלה, גשם אהבה. המצב כל כך שונה, כשהלב יודע, משתגע, כמה בתוכי מלא. ואני הולך חוזר, קצת שותה, קצת מדבר, עוד שנייה צועק לי, שנדמה לי בא ואני בוער. ואני בא, אני נשבע, הלב קורא אלייך, רק אלייך בא. שוכחת רק אותך אני רואה, ואני חולם איתך, איך אני תמיד שלך, ובפני סוער בי ובוער בי, כי אני אוהב אותך. ואני בא, אני נשבע, הלב קורא אלייך, רק אלייך בא. כבר יומיים השמיים מורידים מזל כמו גשם אהבה, ואת כל כך טובה שלי את